מארחים את תת-אלוף במילואים אמיר אביבי, שלום וברכה, מייסד תנועת הביטחוניסטים. מה שלומך? ברוך השם, בסדר גמור, תודה. אז קודם כל, אתה יודע, תת-אלוף במילואים, אולי לפני שאני אכנס לכל מה שאנחנו באמת הולכים לדבר, הייתי רוצה קצת ככה עליך קודם, אתה יודע, דברים שאנחנו לא יודעים, הרקע הצבאי העשיר שלך והעיסוק בביטחון במהלך כל השנים הללו, כן. איזה רקע קצת. טוב, קודם כל ירושלמי דור 15. וואו. משפחה שלי הגיעה לירושלים ב-1620. משפחה סמכתטית, ספרדית, גורשה מספרד, עברה לסלוניקי. וואו. הגיעה לירושלים, לעיר העתיקה, וכשהתחילו לבנות את השכונות הראשונות, ימין משה, שכנות שעננים, לאט לאט התפשטו בעיר, היו גבאים בבית כנסת הספרדי בימין משה, עברו לנחלאות, מרכז העיר, ככה, משפחה שורשית. כל המשפחה שלי נולדה בירושלים, גם אני. וואו. אבל מגיל 0 עד גיל 18, כמעט לא הייתי בארץ. אבא שלי היה דיפלומט, 51 שנה. לימים שגריר ישראל בצ'ילה, קולומביה, טורקיה. אז כל החינוך שלי והגידול שלי היה בבתי ספר בינלאומיים. במוצע כל שנתיים וחצי, שלוש, עברתי מדינה, שפה, בית ספר, איטליה, אפריקה, חוף השנהב, צ'ילה, ארגנטינה. הספקתי ללמוד בארץ בצורה מסודרת, בסך הכל זין חטט, שנתיים באגרון בקריית יובל ושנה בבויר. ובסוף כיתה ט', אבא שלי אומר לי, עוד פעם יוצאים לשליחות, תודה. עוד לא התרגלתי למנטליות פה, מצאתי את עצמי סוגר מעגל חוזר לרומא, שם סיימתי תיכון בריטי, ועם הבגרות הבריטית ועם התיכון הבריטי, ישר לאינטיפאדה הראשונה ב-87, הנדסה קרבית, ומשם קריירה של 30 שנה בצבא, מאוד מאוד אהבתי פיקוד, מנהיגות, יש קצינים ש... נולדו למלחמות, אז אני מהסוג הזה. אתה הראיה שהיינו פה עוד הרבה לפני, 1620, זה 15 דורות בירושלים, אנחנו ללא צל שספק. אין פה שאלה בכלל, מה... קצת לפני הנכבה, כן? כן, קצת לפני. כן, טוב, אמיר, אני... דרך אגב, מדברים הרבה, אתה יודע, בילויים, 1882, אבל היו עליות משמעותיות, בעיקר של יהודים ספרדים במאות ה-17-18, עוד לפני הרשמית, העלייה הראשונה של הבילויים. היום יותר ויותר חוקרים וככה מתעמקים בסיפור הזה. טוב, אז זה באמת... האמת שגם תלמידי הבעל שם טוב, העלייה שלהם הייתה, במאה ה-18 הייתה. אנחנו רואים שהיו פה המון, הרבה הרבה, עוד הרבה לפני הציונות, היו כאן המון שנים לפני, זאת אומרת... כן, אני אספר לכם, אתם יודעים, 30 שנות שירות, רובם בלחימה, ו... הייתי גם סגן מפקד אוגדת עזה. הייתי גם סגן מפקד אוגדת עזה. אני יכול להגיד שתי חוויות מעצבות כן. מאוד שהיו לי. אתם עוסקים המון בחינוך ובמורשת. אני זוכר, אתה יודע, מוניתי להיות מגד גדוד 605, גדוד הנדסה, באפריל 2002, ערב חומת מגן. אתה יודע, אני מוצא את עצמי עם הגדוד 800 חיילים בלחימה מטורפת, 10 חודשים לחימה ביהודה ושומרון, יום לילה מסכלים פיגועי טרור. ואחרי 10 חודשים, הגדוד עם הלשון בחוץ. והפיקוד אומר לנו, יש לכם 3 שבועות להתארגן, אתם חוזרים לעוד 10 חודשים. עכשיו, מה זה, איזה לחימה זאת, כן? וואו. אני מוצא את עצמי אוסף את כל הגדוד, 800 חיילים, ומדבר איתם. ובאיזשהו שלב אני שואל אתם שאלה, נורא מוזרה לשאול חייל ישראלי. כמה מכם, אי פעם בחיים שלכם, היה בירושלים? חצי גדוד שלי כף רגלו לא דחה בירושלים מעולם. וואו. והחצי שכן היה בירושלים, חצי מהם לא היו בכותל. ואני אומר לעצמי, תשמע, יש לי גדוד, חבר'ה נהדרים, אין להם מושג על מה הם נלחמים. היה לי 3 שבועות, רגילה, שבוע רגילה, שבוע התארגנות ושבוע אימון. עכשיו, לאמן גדוד כמו שלי, זה לפחות 4 חודשים, מה זה שבוע אימון? ואנחנו חוזרים ללחימה, לעוד 10 חודשים. תשמע, קיבלתי החלטה מאוד לא שגרתית. הגדוד שלי לא מתאמן, הגדוד שלי עולה לירושלים. לקחתי את כל הגדוד, 800 חיילים, שבוע שלם, לא יום, שבוע, לירושלים. עיר דוד, כותל, מנהרות הכותל, עיר העתיקה, שכונות חדשות, כנסת. וביום האחרון, 800 חיילים ישבו בבית הנשיא, שיחה עם הנשיא. תשמע, שהגדוד הזה חזר ללחימה, גדוד אחר וואו, לגמרי, וואו. עריות. וואו. הבינו על מה הם נלחמים. הבינו על מה הם נלחמים, ורמת הלחימה שלהם הייתה... באמת כל כך יוצא דופן, בהשוואה גם לשאר הגדודים, שאחרי כמה חודשים הרמטכ"ל מזמין אותי לשיחה. הרמטכ"ל היה משה בוגי יעלון, אני נוסע לקריה, נפגש איתו, שואל אותי, תגיד לי, מה נסגר עם הגדוד שלך? כאילו,
מה קורה שם? אמר לו, תקשיב, זה הכל עניין של רוח. צדקת דרך, הבנה על מה אתה נלחם. אני חושב שהוא, אתה יודע, הוא כל כך התרשם מזה, שבסוף שירותי כמג"ד, שנתיים, הוא מינה אותי להיות ראש הלשכה שלו. וכשהגעתי ללשכת הרמטכ"ל, אז באותה תקופה, זה היה כבר שנתיים אחרי חומת מגן. העסק ביהודה ושומרון הלך לכיוון של התייצבות. עזה, עשור אחרי אוסלו, אובדן שליטה מוחלט על המקום הזה. לפני ההתנתקות. למעשה בעזה... גם בחר אותך כמצטיין שלו, בהיותך מ"פ עוד אז. כן, הייתי מצטיין רמטכ"ל גם לפני זה. תשמע, עזה, אתה יודע, מ-67 עד אוסלו בגדול עזה, גבעת חלפון. יהיה לו מקום, תלוליות עפר, קצת טלטליות וזה, לא, אתה יודע, פה ושם היה איזה פיגוע, כן, בכל זאת. אבל בגדול, עזה בתקופת האבן, היא לא משהו שבאמת מסכן משמעותית את מדינת ישראל. ואז מגיע אוסלו, ואנחנו מוסרים תארים לרשות הפלסטינית, אותו פתח שבעצם הפך להיות רשות, עם החלטה, לא פועלים בתוך הערים יותר, בכלל. על איזה שנים אתה מדבר? מדבר איתך על 94. 94 אנחנו מעבירים את הערים לרשות. לא נסוגנו מגוש קטיף, עדיין היינו בפילדלפי, עדיין היינו בנצרים. אבל מסרנו את הערים עצמם, רפיח, חאן יונס, עזה, מחנות המרכז, מסרנו לניהול של הפלסטינים. עם החלטה, לא פועלים בתוך הערים האלה. במציאות הזאת, עזה עברה מתקופת האבן לרקטות, תוך 7 שנים. 7 שנים. עכשיו, רק מזה שלא פעלנו בערים, עוד ישבנו על פילדלפי. עזוב שבפילדלפי כבר ב-94 התחילו לפור מנהרות למצרים. אני ב-97 הייתי קצין הנדסה אוגדת עזה. חשפנו 35 מנהרות על הגבול, שהקימו תוך 3 שנים. תוך 3 שנים, זה אוסלו. עכשיו, אחרי עשור, ב-2004, שמוניתי להיות ראש לשכת הרמטכ"ל, עזה כבר הייתה באובדן שליטה מוחלט. חטיבות שלמות. טנקים, נגמשים, ארטילריה, מה שאתה לא רוצה, מלחמה מטורפת, ש10 שנים לפני זה היינו נוסעים בפרייבט במרכז עזה. תבין את גודל השינוי. ושוב, עדיין אנחנו בגוש קטיף, עדיין בפילדלפי, רק לא פעלנו בערים. יכול להיות שבגלל איבוד השליטה הזאת, התקבלה החלטה להתנתק מעזה? זה בדיוק הסיפור. עכשיו תראה, שהכרענו את הטרור בחומת מגן, ניצחנו, דרך אגב, הפעלנו ביוש, יהודה ושומרון זה 200 עזה. זה הרבה יותר גדול, הרבה יותר מסובך. בחומת מגן הפעלנו 30,000 חיילים. לא 500,000 כמו עכשיו, 30,000. והכרענו את הטרור. וברור שבנקודת זמן הזו הדבר הנכון לעשות היה לקחת את ה-30,000 האלה לעזה, תקשיב, תוך 2-3 שבועות אנחנו גומרים את האירוע, כן? פרקים את הטרור הזה. במקום זה, יום אחד אני ובוגי יושבים בלשכה, נכנסת המזכירה, אומרת, תפתחו טלוויזיה, אתם חייבים לראות את זה. פותחים טלוויזיה, רואים את ראש הממשלה שרון בכנס הרצליה, אומר, החלטתי לצאת מעזה. מה, עומד הרמטכ"ל בשוק, מסתכל על המסך, לא מאמין. עכשיו תבין, זו החלטה בלי התייעצות עם מערכת הביטחון, לא עבודת מטה, לא כלום. בא ראש ממשלה בישראל, אומר, יאללה ביי. אני הולך באמצע מלחמה, לא תגיד, בלי הסכם, לא איזה הסדרה, לא כלום. ושבוע אחרי זה מכנסים דיון קבינט. ובדיון קבינט הרמטכ"ל אומר לראש הממשלה, אומר לו, תקשיב, אם אתה יוצא ככה מעזה, תוך שנה, עזה תהיה חמאסטן, אלקאידסטן וחיזבאלסטן, זה מה שהולך להיות. ואותו דבר אומר לראש השב"כ, דיכטר, אם אתה מחבר את עזה למצרים, אין סוף אמצעי לחימה, ידע, תחמושת, כסף, ייכנסו ואנחנו מאבדים שליטה. עכשיו תראה, החוויה הזאת שהייתה לי עם החיילים שלי בירושלים, השוק שלי מהניתוק של הדור הצעיר, מהאתוס, מההיסטוריה, מהתרבות שלנו, ו... תהליכי קבלת ההחלטות שראיתי כשהייתי בצבא, ברמה הכי גבוהה, כן, ברמה המדינית, זה מה שגרם לי להתעסק עם מה שמתעסק היום. אני הבנתי שאם לא יקום פה גוף, שישלוט על סדר היום הביטחוני של מדינת ישראל, שיעצב תודעה לאומית, גם בדור הצעיר, גם בציבור וגם אצל מקבלי החלטות, מה צריך כדי להבטיח את ביטחון ישראל, אז פשוט... נמשיך לקבל החלטות שיכולות להוביל אותנו, אשכרה להשמדה. אבל אני רוצה באמת לנסות להבין. אריאל שרון עומד בכנס הרצליה ואומר שהוא מחליט להתנתק מעזה. יש לו את הסמכות להתנתק ללא קבלת אישור של הממשלה או התייעצות עם... הרמטכ"ל לא יודע מזה. ברור שבסוף זה עבר גם החלטת ממשלה וגם הצבעה בכנסת. מה היו הנימוקים שלו לזה? העניין הוא שבמדינת ישראל אין... שום איזונים ובלמים. ראש ממשלה עכשיו מחליט משהו, אם הוא מספיק דומיננטי,
כמו עם הסכם הגז. ראית, בא לפיד, ממשלת מעבר. ממשלת מעבר, אסור לה להחליט שום החלטות דרמטיות. טק, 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 פתאום, הופ, נתת שטח ללבנונים, בלי הצבעה בכנסת, בלי משאל עם על פי חוק יסוד. המדינה הזאת אין לה שום איזונים ובלמים. יכולים לקבל פה החלטות ערות גורל, שיכולות לקבוע אם נהיה קיימים או לא, תוך חודשיים, שלושה, ככה, כמו אוסלו. כמו אוסלו, שעם 61, עם קולות של הערבים. העבירו החלטה שעד היום אנחנו משלמים עליה אלפי הרוגים. אז עכשיו, מה העניין? העניין הוא שבסוף מקבלים החלטות דרמטיות. הציבור אין לו כלים להבין את המשמעות של מה הולך להיות. אני אומר לך שאם היה תנועת הביטחוניסטים לפני 30 שנה או בהתנתקות, דברים היו נראים אחרת. כי היום אנחנו יודעים לתווך מה יבטיח את ביטחון ישראל ומה מסכן. איך באמת היום, אתם יכולים להשפיע? אפשר למכור לציבור לוקשים ולעטוף באיזה נייר צלופן. איך באמת הביטחוניסטים משפיעים על החלטות לצורך העניין של הדרג המדיני? כן, אז תראה, האופן שבו תנועת הביטחוניסטים עובדת, בעצם אסטרטגיה שלנו היא בנויה מארבעה נדבכים שמשלימים אחד את השני, והם בעצם מייצרים את האפקטיביות פעולה. אוקיי. קודם כל, הכנתנו לפני 4 שנים שקמנו, לא נהיה ארגון של בכירים רק. אתה יודע, בכירים אוהבים מועדון סגור, אתה יודע. אמונה. אמרנו, לא, לא, לא. אנחנו תנועה עממית. כל אחד יכול לצרף לביטחוניסטים, גם אתם, גם מי שמקשיב לנו עכשיו. כולם נכנסים בגוגל, כותבים הביטחוניסטים, נרשמים. וזה חשוב, כי בסוף כל אחד מאיתנו יש לו מניה בביטחון ישראל. אנחנו צריכים כולנו להתאחד ביחד סביב העניין הזה. אני יכול להגיד לך שכשאני מגיע לראש הממשלה, או חברי כנסת, או פוליטיקאים, תמיד מה השאלה הראשונה? כמה חברים יש בתנועה? בסוף זה משפיע. נכון. אז התחלנו 8 אנשים לפני 4 שנים, היום 35,000 חברים בתנועת הביטחוניסטים, וזה גדל כל שבוע, תזמין אותי פה עוד שבוע, אני אתן לך מספר אחר. זה גדל כל הזמן, כי אנשים מבינים, צריך לצופף שורות וצריך לדאוג לביטחון. ומרבית המצטרפים עם רקע צבאי? לאו דווקא. היום זה פתוח לכולם, נכון, יש לנו אלפי קצינים, יש לנו קצינים בכירים שהם חוד החנית של העשייה של תנועה, אבל כל אחד יכול לצטרף לביטחוניסטים, ולכל אחד יש מה לתרום. יש המון המון תחומי התנדבות ועשייה שאנחנו צריכים בתנועה. זה פן אחד. הדבר השני, הבנו שאם אתה רוצה להסתכל באמת ארוך טווח, תעסק עם הדור הצעיר. לך לתיכונים, לך למכינות. התחלנו מלחנך. שמה בעצם חסר לו, לדור הצעיר? הרוח? את הרוח, את האתוס, את הכלים להבין את צרכי הביטחון הלאומי של ישראל. עכשיו, הדור הצעיר הוא הרבה יותר גמיש מחשבתית מהמבוגרים. כשאתה בגיל צעיר מתחיל להנחיל לו ידע וערכים, זה נספג. וגם, אתה יודע, אתה תופס אותם בגיל 17, 18, 19, לפני צבא, האנשים שהם רוצים לפגוש זה גיבורי ישראל, מפאים, אגדים, אחתים, טייסים, חיל הים, אתה יודע, מודיעין. אז השיח הזה הוא מאוד מאוד פורה. אז אנחנו מרצים המון במכינות, פיתחנו תוכניות חינוך גם עם משרד החינוך ועם צה"ל לתיכונים, חיסינו השנה 100 תיכונים, יש לנו עוד עבודה גדולה, יש המון תיכונים, יש הרבה יותר מ-100. והשנה לראשונה אנחנו מקימים מכינה של הביטחוניסטים, בתקומה בעוטף עזה. אחת, אני מקווה, מיני רבות שיהיו. אז אמרנו תנועה, אמרנו חינוך של הדור הצעיר. דבר שלישי שהבנו, שצריך לחנך את הציבור, צריך לדבר עם הציבור, צריך להנחיל לו ידע. הדרך הכי טובה לעשות את זה, זה תקשורת, תקשורת ורשתות. והיום יש לנו 10 מתראיינים, ודרך אגב בכל הערוצים. אני מתראיין בפריים טיים בערוץ 13, כל שישי ערב, אנחנו ב-14, בפטריוטים, תוכניות מובילות. נותנים לך לדבר? חופשי, בכל מקום. אני חייב להגיד לך שבגלל שתנועת הביטחוניסטים היא לא מדברת פוליטיקה בכלל. בכלל. נטו ערכים וביטחון, אז כולם רוצים את המוצר הזה. כי כשאתה בא ומדבר, אתה לא בא עם איזה אג'נדה פוליטית, לא בא עם איזה אג'נדה, אתה לא בא למכור להם. לא כן ביבי, לא ביבי, זה לא מעניין אותנו בכלל. בסדר? אותנו מעניין ביטחון ישראל. וגם בהסתכלות שהיא... אין להם בעיה עם הערכים הביטחוניים שאתה מביא? ממש לא, כי למה? היהודים דווקא. כי רוב הציבור, תראה, בסוף תקשורת, אתה יודע, היא רוצה שיהיה צפייה. אין ספק. הם יודעים שבערך 80% מהציבור, בפן הביטחוני, הוא ניצי. הוא רוצה ניצחון, הוא רוצה תשובות, ואתה מדבר מקצועי ולעניין. יש לזה ביקוש. ולכן היום בכל הערוצים רוצים חברי תנועת הביטחוניסטים, ובייחוד שהעמיתים שלנו, לצערי, כן ימצאו קו שהוא פוליטי לחלוטין, ואז הם גם לא מדברים לעניין. כשאתה בא מתוך אג'נדה פוליטית, אתה מזדקה על המקצוע, אתה לא באמת מדבר לעניין.
ורואים את זה, אנשים רואים את זה. אם עכשיו שואלים אלוף במיל, מה דעתך לעשות בלבנון? והוא אומר, ביבי לא מתפקד. טוב. אז מה הקשר? כאילו, שאלו אותך שאלה מקצועית, מה אתה חושב? צריך לעשות בלבנון, לא שאלו אותך מה ביבי לא עושה או לא עושה. אז זה מאבד אמינות. ואצלנו, אני חושב שאנחנו נתפסים, ובצדק, מאוד מאוד אמינים. אנחנו מדברים ערכים, מדברים ביטחון. עכשיו, אם הממשלה תעשה דבר נכון, נגיד כל הכבוד. אם אותה ממשלה תסכן את ביטחון ישראל, אנחנו נעמוד על רגליים אחרות, וזה לא מעניין אותנו בכלל מי זה, מה אכפת לי מי זה. כשהמטרה היא הביטחון, זה לא משנה. כשאני יזמתי את הקמת תנועת הביטחוניסטים לפני 4 שנים, מתוך תחושת חרדה קיומית שחייבים פה לעסוק בביטחון ישראל, הממשלה באותה עת הייתה ממשלת ימין, לא שמאל. ולא חשבתי שהמצב טוב, חשבתי המצב על הפנים. אז זה הפוליטי, בעצם הביטחוניסטים זה הפוליטי לחלוטין. אני רוצה לקחת אותך רגע לדווקא... רגע, אבל אשלים לך רק את ה... צלע הרביעית. כן. הבנו גם שחייבים לשבת ולעבוד עם מקבלי החלטות. הקמנו מחלקת מחקר, יש לנו מעל 20 חוקרים. אנחנו מייצרים ניירות מדיניות ומחקרים ברמה הכי גבוהה, ועם זה אנחנו יושבים עם ראש הממשלה, עם שר הביטחון, עם שרים בקבינט, עם חברי כנסת, אבל גם עם דיפלומטים, עם וושינגטון, עם איחוד אירופי. יש לנו עבודה נרחבת. השבוע היה לנו 2 כנסי דיפלומטים. וואו. אנחנו נפגשים עם שגרירים, אנחנו עושים נסיעות לוושינגטון. יש לנו עבודה שלמה מול האיחוד האירופי. עם ראש הממשלה נפגשנו במהלך המלחמה 10 פעמים. אין החלטה שהתקבלה שלא ישבנו איתו לעומק, לפני זה. ושוב, גם מישהו כמו ראש הממשלה, שיושבים מולו אנשי מקצוע, שבאים נקי, כל מה שמעניין אותנו זה עם ישראל וביטחון ישראל. לא מעניין אותנו שום דבר, אין לנו אג'נדות אחרות. אז הוא יודע שהוא מקבל... תשובות מזוקקות, מקצועיות, שאין מאחוריהם שום אג'נדה חוץ מביטחון. בסדר? מדהים. וזה הפעילות של הביטחוניסטים, ואני אומר לך שהאימפקט של התנועה היום וההשפעה שלה על ביטחון ישראל, ועל זה שנשמר את הכיוון של ניצחון ולא קנייה, האימפקט שלנו הזה הוא דרמטי. דרמטי, זה משפיע ממש. אני רוצה רגע לקחת אותך השנייה דווקא ל-7 באוקטובר. אני רוצה להראות לך משהו, איזשהו סרטון שהתפרסם דווקא, שמאגד בתוכו כל מיני תגובות של קצינים, חיילים וכדומה, מה הם אמרו לפני, ואני רוצה שתגיד לי אם יש קשר בין הדברים לבין מה שקרה לנו ב-7 באוקטובר. בואו נראה את זה. לא תעצרו, לא תהיה תקיפה בעירה. יום שני יש מתקפה על ישראל, אתם מתייצבים. אם החוק עובר, אני לא מתייצב. נגיד בעוד שעה, מחר בבוקר, מלחמה חדשה בעזה, מה אתם עושים? יש עוד הרבה מאוד מילואימניקים מתחתנו, שאני חושב שלא התגייסו ביום פקודה עם המצב שקורה פה היום. אז בכאב לב, אני אומר, אני לא הולך. אם מצטער, זה פוגע, בוודאי, זה פוגע בביטחון המדינה. אני עשיתי צעד אישי, זו החלטה אישית שלי. אבל אני לא לבד. התייצבות של טייסי המילואים לאימונים סוכר במהרה בתקשורת הערבית וגם האיראנית. أكد 37 طيارا من بين 40 طيارا من وحدة النخبة من سرب طائرات F-15 عدم مشاركتهم في تدريبات مقررة رفض الخدمة إلى أسراب نظامية في سلاح الجو بعد انسحاب عشرات طياري الاحتياط من التدريبات. هؤلاء عن الخدمة العسكرية هذا سيشل الجيش الصهيوني. جزء من القوات الاحتياط اللي استدعوهم رفضوا الخدمة. זה גם מה זה עושה לכוח ההרתעה שלנו. מה זה עושה את זה לנו? אני לא אביא את הדוחות מודיעיניים, אם תרצו, בדלתיים סגורות, אני אראה לכם. מה זה עושה? זה לא דבר קטן. זה מקרה שפוגע בגוף המדינה, בביטחון המדינה. כן. שאתה רואה את הדברים האלה? תראה, אנחנו כתנועה נלחמנו מלחמת חורמה בתופעת הסרבנות, ואמרנו מעל כל במה, זה יפגע בביטחון ישראל, זה יפגע בהרתעה של מדינת ישראל, זה יעודד מלחמה. אבל לצד זה אני חייב לומר שאנחנו כתנועה כבר לפני 2 שנים, לפני כל הענייני רפורמה וזה, כתבנו מסמך של 300 עמודים לממשלה, למערכת הביטחון, שאומר פנינו למלחמה. זאת אומרת, המלחמה זיהינו... הרבה לפני שהממשלה הזאת נבחרה
ולפני כל התופעה הזאת, כן. אנחנו הבנו שהולכים למלחמה כבר לפני שנתיים. מה הצביע את זה? ולכן אני לא יכול לבוא לומר שלתוך העניין סרבנות וזה, זה הביא את המלחמה, כי ראינו את זה לפני הסרבנות. הם הביאו את המומנט אולי. אבל העוצמה של התקיפה, הביטחון, המומנטום, כל זה באמת מושפע מזה שהאויבים שלנו הסתכלו עלינו, ובאמת אמיתי חשבו שאנחנו פורקים לגמרי. מה זיהיתם בעצם שראיתם שפנינו באמת למלחמה? עוד לפני שנתיים. כן. תראה, במשך הרבה מאוד שנים, מדינת ישראל נמצא, אם כי לא בכתובים ולא בדיונים מסודרים, תפיסה שאותה אמריקאים אימצו מול הרוסים, מול ברית המועצות, תפיסה שנקראת החלה. כשאנחנו אומרים החלה, אנחנו מדברים על זה ממקום מזלזל. מה, מכילים פה החלה וזה? אבל האמריקאים, באסטרטגיה של החלה, מוטטו את ברית המועצות. הם עשו מרוץ חימוש ומרוץ חלל ומנעו מברית המועצות להתפשט, ובסוף ברית המועצות התמוטטה מעצמה. בישראל, למעשה, בשני העשורים האחרונים, כל הממשלות, ימין, שמאל, מי שאתה לא רוצה, הם אימצו את תפיסת החלה, ואמרו את הדבר הבא, אנחנו נימנע ממלחמות גדולות, מקסימום יהיה מבצעים פה ושם, וההימנעות הזאת תאפשר לנו להפריח את הכלכלה, את ההייטק, את התיירות, ייכנס הרבה כסף למדינה, עם הכסף הזה גם לחזק את הצבא, והצד השני בינתיים ילך וידעך, הוא ילך ויתמוטט. ובאמת שאתה מסתכל על האביב הערבי, איך מדינות ערביות התחילו להתפרק לגורמים, כלכלות מרוסקות, כן? אתה רואה לוב, תימן, לבנון, עיראק, הכל מתפרק. כן. זה מאוד מאוד חיזק, לצמרת הביטחונית והמדינית שלנו, את ההבנה ששיטת ההכלה עובדת, והם האמינו שאם הם ימשכו את זה עוד ועוד, אז האויבים שלנו ימשיכו להתפרק. אנחנו ראינו לפני שנתיים שהתפיסה הזאת מצטה את עצמה, ואנחנו בדרך למלחמה. מכמה סיבות. אחד, האיראנים הגיעו לבניין כוח, למיצוי בניין כוח שנתן להם תחושה שהם מוכנים למלחמה. במקביל, אמריקה נסוגה מאפגניסטן בצורה ביזיונית שגרמה לכל העולם הרדיקלי המוסלמי, גם השיעי וגם הסוני, להרגיש שזה הרגע שלהם ומנצחים את המערב והם הולכים לנצח את ישראל. במקביל לזה, בגלל מלחמת רוסיה-אוקראינה, קמה לה חזית רוסית-סינית-איראנית במזרח התיכון, ובמקביל לזה, בתוך ישראל מאומה ומבולקה. חמש מערכות בחירות, צרבנות, זה, כל ה... עכשיו, כשחיברנו את כל הקצוות האלה, אמרנו, חברים, עברנו פאזה, אנחנו במקום אחר. עכשיו, תראה, נפשית, פסיכולוגית, זה נכון בכל תחום בחיים, למשל בבורסה, אתה רואה את הבורסה, עולה, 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 אתה אומר, מה יהיה השלב הבא? תמשיך לעלות, ואז פתאום... קריסה. קריסה. ככה זה. אנשים רואים מגמה מסוימת, והם תמיד תמיד משתכנעים שאותה מגמה תמשיך. לך תשכנע אותם, שלא, הולך להיות קריסה, כמו שהיה בכלכלה ב-2008. כמה כלכלנים גאונים נפלו ולא ראו את ה-2008 הזה. והיו מעטים, מעטים מאוד שראו. אותו הדבר פה, אנחנו זיהינו את התפנית האסטרטגית הזאת, שמנו אותה על שולחן מקבלי החלטות, הצגנו את זה, באנו כל פעם 10 בכירים, לפחות אלופים, תתי אלופים, מוסד, שבק, ישבנו עם ראש הממשלה, עם המלל, עם הנשיא, עם ראש המוסד, עם מי שאתה לא רוצה. אמרנו להם, אנחנו הולכים למלחמה, והם לא הקשיבו. ואני אומר לך, כולם, גם הממשלה הקודמת, גם הממשלה הנוכחית, הם כולם כשלו. גם מערכת הביטחון. זה מעניין, כי בהסתכלות רחבה, כמי שמכיר את הצבא ישר והפוך, בהסתכלות רחבה על כל התקופה הזאת שאנחנו מ-7 באוקטובר ועד היום, אנחנו שומעים כל כך הרבה התבטאויות נגד התפיסה שלנו, נגד הפעילות הביטחונית הלא נכונה, הרבה ביקורת. ואתה שמכיר את הדברים לעומק, גם כמייסד התנועה, תנועת הביטחוניסטים, כשאתה מסתכל על את כל פעילות צהל, המלחמה הזאת, היא מתנהלת נכון או שיש לא מעט טעויות? תראה, נכנסנו למלחמה הזאת, שהיא מלחמת קוממיות. המלחמה הזאת שהיא תיגמר, היא תהיה יותר גדולה מלחמת העצמאות. לא חווינו מלחמה כזאת. נכנסנו אליה גם עם טרגדיה נוראית של השבעה באוקטובר, וגם עם הרבה מאוד פערים, עם פערים בחימוש, עם סדק כוחות, לא מספיק, קיצצנו 3 אוגדות ב-20 שנה האחרונה. ואל מול האילוצים,
כשנכנסנו אליהם, אנחנו נעשים לעשות הכי טוב שאפשר. עכשיו תראה, בעזה, אני אומר את זה בצורה ברורה, בעזה אנחנו הולכים לניצחון. אנחנו יכולים להגיד, יכולנו לעשות את זה יותר מהר אולי, ואולי נקצרים קצת הזמן, ואולי שחררו את המילואים מוקדם מדי, אבל אלה ספקולציות. אני אומר, בגדול המגמה, בצהל, בעזה יהיה ניצחון גדול. גדול. זאת למרות שחמאס חי, קיים, נושם. הוא לא כזה חי. לא? הוא הולך להשמדה. תראה, זה שהצלחנו לרכז את כל הפלסטינים על החוף, מיליון ומשהו אנשים, בסך הכל בעיר עזה נשארו 200 אלף. הרגנו כבר 60% מהחמאס, הרגנו אותם, יש גם הרבה פצועים. פירקנו את הפיקוד ושליטה שלהם. היום הדרום, מרכז, צפון, אנחנו יכולים לדבר אחד עם השני, הכל שם מתנהל כזה מקומי, מתחיל להיות כזה מין מיליציות מקומיות כאלה. כל יום אנחנו הורגים בין 40 ל-50 מחבלים, כל יום. אנחנו הולכים ומשמידים להם את כל התשתיות באופן שיטתי. רפיח נמחקה, כמעט אין רפיח, זהו. שכונות שלמות, כי כל השכונות האלה ממולכדות, ומתחת למלכודים האלה יש מנהרות ב-4-5 קומות, ואנחנו הולכים ומשמידים את זה באופן שיטתי. סגרנו את פילדלפי, את צינור החמצן שלהם, השמדנו להם את כל התעשייה. הם לא יכולים לייצר כלום. הם כבר היו במצוקה מטורפת, כבר אין להם רקטות. כאילו, הם כבר, אתה יודע, בעידים הדלק האחרונים של החימושים. אין להם איך להשתקם. ואם אנחנו נתמיד במגמה הזאת, כולל הרג הבכירים, הרגנו את הרמטכ"ל שלהם, דף, עניה, צינור זה רק שאלה של זמן, אנחנו נסגור עליו מעגל. עוד 3-4 בכירים שאנחנו הורגים, ועוד איזה 10-20% הרוגים, יהיה רגע שהם יקרסו. כי אם אנחנו לא נעשה טעויות, אם לא פתאום נפתח את פילדלפי ונאפשר להם להתעצם, אם לא נעשה איזה שטות, וזה הביטחוניסטים, דואגים לשמר כל הזמן את העסק שהוא לכיוון של ניצחון, אנחנו הגענו לרגע שמדינת ישראל בפעם הראשונה, בתוך 10 חודשים האלה, יכולה להתחיל להסתכל צפונה ולהגיד, אסטרטגיה שאומרת מתקפה בעזה, מגננה בכל שאר הגזרות מצטת עצמה, אפשר להעביר את כובד המשקל לצפון ולצאת למתקפה על חיזבאללה. אגב, חיזבאללה, אנחנו מסוגלים לעמוד מול האיום הזה? פיקוד צפון מוכן באופן מלא. יש לנו את החימושים, יש לנו את היכולות, שאף אחד לא יחשוב שאנחנו לא מוכנים. 10 חודשים הפיקוד הזה, נכון, אנחנו חוטפים, אבל גם קודשים את חיזבאללה, הרגנו להם את כמעט כל שדרת הפיקוד. המפקדים הבכירים של עזיז, של נאסר, של בדר, כל הרדואן הזה שיושב בדרום לבנון, הרגנו את כולם, את כל הפיקוד שלהם, הרגנו את הרמטכ"ל שלהם, חיסלנו מלא מ"פים, אגדים, זה ממש שדרת פיקוד שעכשיו אצלהם, זה לא כמו אצלנו, אתה עושה שנתיים תפקיד, הולך לתפקיד הבא. כל אחד מהם 20 שנה מפקד שם. למלא את החלל הזה זה לא פשוט. השגנו אותם מהגבול, ייצרנו את התנאים למתקפה, גם ייצרנו חופש פעולה לחיל האוויר. חיל האוויר בהתחלה עוד היה להם מערכי הגנה אווירית, השמדנו אותם. זאת אומרת, אנחנו ברגע שלא יהיה יותר טוב ממנו, ואני אומר שזה קל, זו מלחמה קשה. ברור. מלחמת קוממיות, היא לא מלחמה קלה, זה לא המבצעים, זה מלחמה, מלחמה. וזה יהיה קשה. אבל אם אנחנו נהיה בעלי היוזבה, ואנחנו אלה שנתקוף, ואנחנו אלה שנוביל את התהליכים, יהיה פה ניצחון גדול. אנחנו מסוגלים להשמיד אותם בדרום לבנון, מסוגלים לפגוע קשות מאוד בכל מערכי חיזבאללה. אי אפשר, אנחנו לא יכולים להכריע את חיזבאללה לחלוטין כמו חמאס, כי הם יושבים על כל לבנון, אנחנו לא יכולים לכבוש את כל לבנון. ודאי. אנחנו הולכים להקוט אותם קשות, ולייצר את התנאים להחזיר את התושבים. ואני אומר, שאם נשאר מאוחדים, ואם ננחם וננצח, כגודל הניצחון וכגודל ההכרעה שמדינת ישראל מסוגלת להביא בזירות השונות, ככה יהיה תור הזהב של מדינת ישראל והעם היהודי ביום שאחרי. ביום שאחרי יהיה פה הסכמי שלום, יהיה פה כלכלה פורחת, יהיה פה עלייה המונית של יהודים, יהיה פה ילודה, יהיה פה עתיד מזהיר. אבל בשביל להגיע לרגע הזה, צריך להתאחד ולהילחם. ולא לוותר עד הסוף, גם אם ייקח עוד חצי שנה, עוד שנה, עוד שנה וחצי. ואני אומר לך, אני ראיתי בסקרים השבוע ששואלים את עם ישראל, אתם, כמה זמן אתם מוכנים להילחם? 70% מהם אומר כמה שצריך, עד הניצחון. זה העם שלנו. ואסור לוותר, צריך ללכת עד הניצחון. תת-אלוף במילואים אמיר אביבי ומייסד תנועת הביטחוניסטים, תודה רבה לך. תודה. שנדבר בעזרת השם רק בשמחות שאנחנו כבר... שנזכור, המלחמה הזאת היא לא על כוחות ולא על חימושים ולא על כלום, זה רק רוח. רק כוח רצון. אין ספק, תודה רבה. תודה.